יורם ידידי, אני מרגיש כמו ביל גייט שנותן remote presentation ו-video conference, אבל אמרו לי שזה time critical, אז רציתי רק לאחל לך בהצלחה לפני שאתה מתחפף מכאן. אני ואתה, אני יודע שאנחנו נמשיך להיפגש, אבל רציתי אולי לקחת את ההזדמנות ולהודות לך על כל מה שעשית לחברה, החל כבר 4 שנים, קשה להאמין שעבר כל כך הרבה זמן, החל מה זה היה? אמדוקס 6, 7, 7.5, אני חושב שאתה שילבת גם הבנה טכנית מעולה של הדברים וגם הבנה פסיכולוגית של הנפשות הפועלות, שאפילו עבדך נאמן לפעמים הלך לאיבוד שם. זהו, אני לא חושב שהיינו מצליחים בלעדיך, אני חושב שהיית רכיב פנומנלי במשוואה הזאת, ואני חושב שאמדוקס חייבת לך הרבה מאוד אפילו. אז שוב, בהצלחה, וגם אני וגם אתה מכירים את החברה שאתה הולך אליה, אני בטוח שאתה תעשה שם כיף לא נורמלי, וזהו, ולהתראות, ביי.